האם יש השגחה פרטית? האם יש מלאכים ששומרים עליכם? האם יש מלאכים שמדריכים אתכם? אז קבלו סוד. יש לכם מלאכים שומרים, ואפילו יותר מאחד ויותר משתיים, שכל הזמן נמצאים סביבכם ושומרים עליכם ונותנים לכם תחושה של מוגנות וביטחון, אבל אתם לא שומעים אותם, ואתם לא חשים אותם, ואתם לא יודעים בכלל מי הם והם קיימים. אני אתן לכם 3 דרכים עכשיו לזהות אותם. אז בואו נתחיל. 1, אם פתאום יצא לכם לראות אור זוהר, כזה אור ממש זוהר במהירות בזמן שאתם קראתם ספר, או סתם הסתכלתם, האור הזה זה מלאך שומר. הדבר השני הוא, ברגע שאתם רואים את המספר 111, 222, 333, 444, וכל המספרים העוקבים שהם מאוד מיוחדים, גם 1, 2, 3, 4, זה הדרך של המלאכים לבוא ולומר לכם שהם שומרים עליכם, שהם מגנים עליכם, שאתם לא לבד. השלישי, אם פתאום יצא לכם לראות ציפור פתאום מצייצת או מנקרת לכם על החלון, לי זה קרה, אז הדרך של המלאכים לבוא ולהגיד לכם, היי, שימו לב, אנחנו כאן בשבילכם. או יצא לכם פעם שפרפר תתעופף סביבכם וישב לכם על הראש, אז גם לי זה קרה. זה הדרך של המלאכים לבוא ולהגיד, תשימו לב, משהו מאוד חשוב שאתם צריכים לחשוב עליו הולך לקרות. והדבר הרביעי והבונוס, יצא לכם פעם שנסעתם בכביש שפתאום פאק, הרגשתם קיבוץ כזה ועצרתם, פתאום עשיתם ברקס עדין והמכונית מולכם עצרה לפתאומיות? אז גם זה דרך של המלאכים שלכם לבוא ולהגיד לכם, תיזהרו, שימו לב, או תחושה מאוד מאוד עמוקה כזאת פנימית, ללכת למקום מסוים, ללכת לחנות מסוימת, ופתאום פגשתם שם את אהבת חייכם, או פתאום פרויקט מאוד גדול שחלמתם לעשות, פגשתם פתאום את האנשים הנכונים שהתחברו ביחד והצלחתם לעשות אותו, או פתאום פגשתם את המנהל שלכם בעבודה וקיבלתם קידום מאוד מאוד גדול בזכות זה שהמפגש המקרי גרם לכם להיות חברים יותר טובים אחד של השני. אז כל הזמן יש מסרים סביבכם, והמלאכים שלכם כל הזמן רוצים לדבר איתכם, וכל הזמן רוצים שתשמעו אותם. אתם לא יודעים לדבר איתם, לא מסתדר לכם, זה נראה כזה משהו הזוי. הכנתי עבורכם קורס, תקשרו עם המלאך השומר, שהוא ילמד אתכם להתחבר למלאכים שלכם, ולהרגיש אותם, ולהתחבר ולהבין אחת ולתמיד את המסרים הכל כך מיוחדים, הכל כך אהובים שהם מביאים לכם כל יום.